להרגיע את הכלבה. אוקיי. על פיה, אתה מפסיד 100. יש פה חרוז, הנה חרוז חברים. הכוס פה מעל החרוז. אוקיי. אתה חייב להרים את הכוס, לשים את החרוז פה. מה אתה צוחק? שמת על פיה שלך חביבי, הנה. הפסדת 100 שקל, תקדם. מה אתה מטורף? איך אתה עושה כאלה דברים? נתפוס ככה. על פיה, נו. מה זה? מה אתה עושה? זה מגניב אותי דברים האלה. אני מנסה בשיטה שלך שאתה עושה. תשים את החרוז פה עם הכוס. אבל אי אפשר, הוא לא נתפס. אני יכול. בסדר, אתה יכול. מה אתה בעד עכשיו? אתה רוצה שגע אותי אתה עכשיו? כמה אתה שם? דורון, אל תשגע אותי, דורון, אני שם את זה ביד אחת. דורון, באמא שלי, אני שם עכשיו כסף על האלף שקל שלך, 2,000 שקל, 2,000 שקל. אתה יודע מה 2,000 שקל? כמה? 2,000 שקל, דורון 2,000 שקל, ותהיה גב 1, 2, 3, 4, 5, זה 1, 2, 3, 4, 5, 2, בבקשה, 2,000 שקל מול הקהל, בבקשה, תקבל אותו. יש לך 2,000 שקל, בסדר? הנה. תקשיב טוב. כן. עכשיו אני רציני איתך. אבל תהיה גבר. הכסף לא חוזר. לא חוזר, דורון. זה שלי. שלך פרטי. מה אתה אומר? אני מתחיל? תזכור. תגיד, בוא, אתה מתחיל להדליק אותי. תזכור. הכסף לא חוזר. אתה אומר שאתה מכניס את זה? עוד 1,000 שקל אם אתה גבר, עוד 1,000 שקל, ותהיה רציני, ותעשה את זה מול הקהל שלך. בסדר? הנה, דורון מירן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, עוד 1,200 גם. עוד 1,200, לא, 1,200. בבקשה. תזכור, הכסף הזה שלי. בבקשה, כן. הכסף לא חוזר. לא חוזר, דורון, לא חוזר. אבל תוכיח את עצמך. כך. תוכיח, הנה. בוא, תקרב. אני רוצה לראות. תתקרב. כן, אתה עושה. כסף, תירגע, שלום, ביי, 2,000 שקל, תגיד שלום, ביי.